אירוע חגיגת שנה להקמת אחותי, חנות סחר הוגן. חנות הסחר ההוגן כנראה הראשונה והיחידה בישראל. שיטת הסחר ההוגן שמה דגש על היצרנים, זכויותיהם, הסביבה ושמירה עליה. עקרונות הסחר ההוגן כוללים יצירת הזדמנויות ליצרנים מעוטי יכולת כלכלית, סחר הוגן, יצירת עצמאות אצל היצרנים, תנאי עבודה, הולמים, שוויון מגדרי ושמירה על הסביבה. באירוע לציון שנה לחנות יהיו מסיבת רחוב, יריד אוכל של יצרניות סחר הוגן ומחירה של מתנות ומוצרים לראש השנה. השתתפו בו נציגי 16 הארגונים החברתיים השותפים לאחותי חנות סחר הוגן. ביום ראשון, 5 בספטמבר, בשעה 18:00 בערב, ברחבת החנות, שלמה המלך 4, תל אביב.